תראו מה קרה בחוץ, אתם לא מאמינים. אימא'לה, כל הרחוב נשבר, אין יותר, יואו, אתם לא מבינים מה קורה פה. דנה, תראי מה קרה לבניין שלך, עם צ'יינג', הלך. הלך כל המקלאווי. יואו, רגע, מה, אימא'לה? עמי, תקשיבי, אימא'לה, תקשיבי, לא, אבל תקשיבי. וואו. הלך נחת אצלנו פה, תראה מה עשו לנו. כל הבית. כל הבית הלך הבית. וואי. נפל עלינו. וואי, מה הולך פה? יא אללה, התפרק לי האוטו, גלגלים חדשים, כוס אמא שלו. תראו מה קרה בחוץ, אתם לא מאמינים. אימא'לה, כל הרחוב נשבר, אין יותר, יואו, אתם לא מבינים מה קורה פה. דנה, תראי מה קרה לבניין שלך, עם צ'יינג', הלך. הלך כל המקלאווי. יואו, רגע, מה, אימא'לה? עמי, תקשיבי, אימא'לה, תקשיבי, לא, אבל תקשיבי. וואו, תראו מה קרה לבניינים למטה. אימא'לה, תראי את זה. תקשיבי, אין פה פינת רחוב. תראו מה קרה בחוץ, אתם לא מאמינים. אימא'לה, כל הרחוב נשבר, אין יותר, יואו, אתם לא מבינים מה קורה פה. דנה, תראי מה קרה לבניין שלך, עם צ'יינג', הלך. הלך כל המקלאווי. יואו, רגע, מה, אימא'לה? עמי, תקשיבי, אימא'לה, תקשיבי, לא, אבל תקשיבי. וואו, תראו מה קרה לבניינים למטה. אימא'לה, תראי את זה. תקשיבי, אין פה פינת רחוב. תראו מה קרה לי לבית חולים. תראו. בחירה בבית ספר ובבניין. לא ידוע אם יש נפגעים. פאק. זעקות לעזרה מכל הכיוונים.
מתבצעות סריקות. פאק. יש פה צעקות! יש צעקות מהבניין הזה! ואחד נפגע קשה ביותר, אנחנו צריכים לסוגר שמות אנרגיה. אל תיכנס! אל תיכנס!